אחרי שסיימנו את כל הנושא של גילוי מרצון, וזה היה ספציפית תיק מורכב, עשינו גם בארצות הברית במקביל עם ישראל, בחור שבאמת סבל מעודף כסף קיצוני ושכח לדווח, הוא לא כל כך פשוט הבין בעניין הזה, הוא בסך הכל היה עורך דין בתחום המיסוי. וסיימנו את הגילוי מרצון, מאוד מאוד מורכב, מאות מיליונים, הגענו עם רשות המיסים לתוצאה טובה, ורצינו רק לשלם את המס, והלכנו לבנק ואמרנו לו, תקשיב, הנה, זה גילוי מרצון בישראל, בארצות הברית, הכל בסדר, לפי כל הכללים והכללות, הכל אושר, נבדק, פיקס. רק הבחור רוצה להעביר 10 מיליון כדי לשלם לרשות המיסים, הבנק אמר לא. אמר לו, אני רק רוצה, זה כסף שלו, לא שלכם. רק להעביר את הכסף, אפילו מבחינתנו בחשבון מעבר, רק לשלם לרשות המיסים. חשבו, דנו, אמרו, בסדר, חשבנו, לא. עכשיו, אנחנו עם הסכם שומה שצובר ריבית, ובסופו של דבר, גם מה שכתוב בהסכם, לא תשלם, ההסכם יבוטל. הלכנו לרשות המיסים, אמרנו, בואו תעזרו לנו. אתה, כל מפקח, סמכות שיפוט של שופט שלום, תוציא לי בבקשה צו לבנק. חבר'ה, בדקנו את הכל, בדקנו את הקרן, בדקנו את הכל, הכל בסדר. תעבירו לפחות את המס. אחר כך נדבר על הקרן. המפקח הוציא את הצו, הכל בסדר, הלכנו עם זה לבנק, הבנק באמת הסתכל בעיון ותייק את המסמך במגרסה. בסופו של דבר היינו צריכים לעבור הליך ביקורת של חודשים, שבא ובעצם מסביר את ההתפתחות משנות ה-70, במקרה הבחור היה פריק של שמירת מסמכים, והצלחנו באמת להראות משנות ה-70 איך ירושה של כמה מיליוני דולרים הפכה למאות מיליונים בהשקעות, ורק אחר כך הצלחנו להעביר את הכסף, אבל זה חלק מהדברים שכשאני בא ואומר צריך פה פתרון הוליסטי, זה לא רק הנוהל, אם שמים רק את הנוהל, לא עשינו פה כלום. אנחנו צריכים לעודד את הלקוחות לבוא ולהשתמש בגילוי מרצון הזה בצורה שתהיה גם טובה למדינה וגם טובה ללקוח וגם טובה לבנק.